להגיד חודש טוב, אדר ב' כתוב בכל הספרים שהמעלה שלו היא יותר מאשר האדר א', ואדר ב' מעל המזל. זאת אומרת, אדם יכול לשנות את הדברים יותר בקלות. כתוב בספרים שצריך אדם, אדם יכול להתפלל על הפרנסה, זה מסוגל לכל הדברים הטובים. כמו שראינו שהמן נפל, ישראל התגבר, ככה תמיד החודשים האלה, בפרט שנה מעוברת, זה מסוגל להמון דברים טובים. רבותיי, היום נתמקד אולי קצת ככה היסטוריה עם כל הספרים, מה שכתוב. נדבר היום על דניאל. דניאל, איפה מוזכר במגילה? אז כתוב במגילה, הנה החכם אומר, כתוב, נקרא לכם, מה? התח זה דניאל. הגמרא במגילה דף ט"ו אומרת, התח זה דניאל. ולמה נקרא התח? שחתכו אותו מגדולתו. הוא היה לפני זה, אצל השרים הראשונים, הוא היה משרת. כשהוא הגיע פה לחשברוש, אז הורידו אותו מגדולתו, חתכו את גדולתו, ככה כתוב. איך הגיע עכשיו דניאל לבבל, אצל נבוכדנצר? איך הגיעו? בכלל, איך הגיעו שלושת חבריו? מה? איך הגיעו? מלחמה, עדיין עוד לא נחרב בית המקדש. תדעו לכם, הם ירדו שש שנים לפני שנבוכדנצר החרב את בית המקדש. אז איך הגיעו לשם? רבותיי, נקרא בעזרה מה שכתוב שם. נקרא בדניאל, בדניאל עצמו, תראו תחילת הפרק. מסופר, פה הוא מספר איך הגיעו הוא וחבריו, שלושת חבריו, אנחנו נקרא את זה. טוב, אז כתוב ככה. בשנת שלוש למלכות יהויקים, מלך יהודה, בא נבוכדנצר, מלך בבל, ירושלים, ויצר עליה, ויתן אדוני בידו את יהויקים, מלך יהודה. למה שהוא היה רשע, אז הקדוש ברוך הוא עכשיו שילם לו כמו שהתנבאו עליו, ומקצת כלי בית האלוהים. ויביאם ארץ שנער, זה בבל, בית אלוהיו, ואת הכלים הביא בית האוצר אלוהיו. ויאמר המלך אשפנז, רב סרציו, להביא מבני ישראל ומזרע המנוחה ומן הפרטמים, ילדים אשר אין בהם כל מום, וטובי מראה, ומשכילים בכל חוכמה, ויודעי דעת ומבינים מדע, ואשר כוח בהם לעמוד בהיכל המלך, וללמדם ספר ולשון כסדים. וימן להם המלך דבר יום ביומו מפת בק המלך ומעין משתב, וגדלם שנים שלוש ומקצתם יעבדו לפני המלך. כן, ממשיך עוד פסוק. ויהי בהם מבני יהודה דניאל, חנניה, מישאל ועזריה, וישים להם שר הפרסים שמות, וישים לדניאל בשל צר, זה השם העבודה זרק, הוא היה הכי מוצלח, ולחנניה שדרוך, ולמישאל משך, ולעזריה עבד ניגו. טוב, אנחנו נסביר כל מה שקראנו בקיצור. רבותיי, נבוכדנצר ידע, היום כמו שאומרים, אין כמו ראש היהודי, עם הפטנטים, ממציא פטנטים והכל. הוא אמר, את מי אני עכשיו לוקח ככה שיהיו קרובים אליי למלכות? רק יהודים, יהודים. אז הוא החליט להתחיל מיסודות, ללכת, לשלוח שליחים לירושלים, לראות איזה נערים, קודם כל שיהיו יפים, שיהיו חכמים, שיראו גיבורים, ונביא אותם בתור ילדים, אפשר להשפיע עליהם. מה לתת להם? לתת להם אוכל ביומו מפת בג. פת
זה לחם. בג, מה זה בג? בג, בג. אז המפרשים אומרים, עוד מעט נראה את זה מפורש בזוהר, ראשי תיבות, בשר, גבינה. למה זה מטמטם את ליבו של האדם? ברגע שהם יעזבו את התורה, יתחילו, השכל שלהם יהיה מבולבל ויהיה תמי, ורק יתעסקו בדברי המלכות, הם יכולים לייעץ לי הכי טובים ויגדלו שם. אבל בוא נראה מה עשו. אבל בהמשך כתוב, ויתן אלוהים את דניאל לחסד ורחם מלפני שר הסרס, ואם עשה את זה מדניאל, אני אראה את השם, יהיה את אדוני המלך אשר מינה את מאכלכם ואת משתכם אשר למה יראה פניכם זועפים מן הילדים אשר בגילכם. זאת אומרת, הם לא נגעו באוכל שהביאו להם, למה? בשר עם גבינה, בשר וחלב. וחייבתם את ראשי למלך. זאת אומרת, אתם עכשיו, אם אתם לא אוכלים, כאילו אני לא מזניח אתכם, יבוא המלך ויגיד לי, למה הזנחת אותם? תראה, אני הבאתי אותם יפים. פתאום מתחילים לרדת במשקל. ויאמר דניאל אל המלצר, אשר מנסר הסרזים עד דניאל, חנניה משל ועזה, נס נא את עבדיך, ימים עשרה ויתנו לנו מן הזרועים, הזרועים ונאכלם מים. זרעונים. כן, הזרועים כתוב, לא משנה, ונאכלם, אבל זה הזרעונים, ונאכלה, ומים ונשתה. זאת אומרת, הוא נסה לשכנע אותו, תגיד, שמע, תן לי, אתה אומר, אנחנו לא נראים טוב, תביא לי רק זרעונים ומים. ותנסה אותנו עשרה ימים, האם אנחנו יורדים במשקל, האם אנחנו לא נראים טוב, ואחרי זה נדבר. אין לך מה לדאוג שהמלך ירגיש בזה, כי באמת אתה לא תרגיש, כנראה שהוא ידע מה שהוא עושה. ויראו, כן, לפניך מראינו, ומראה הילדים האוכלים את פת בג המלך, כאשר תראה עשה עם עבדיך, זאת אומרת, אמר לו, אתה עכשיו ברגע שתיקח לה, תן לנו עשרה ימים שאנחנו ניקח את העסק הזה לידיים, לא נוכל רק זרעונים ומים, ואחרי עשרה ימים תבוא תשווה אותנו לאלה שאוכלים מפת המלך, בשר וחלב, ונראה מי ייראה יותר יפה. וישמע להם לדבר הזה, וישם ימים עשרה, כן. ונסם ימים עשרה, ומקצת ימים עשרה נראה מראהם טוב, וברי בשר מכל הילדים האוכלים פת בג המלך. הניסיון הצליח, אחרי עשרה ימים בא לבדוק, הוא רואה באמת שהם ילדים יותר נראים, יותר יפים, מכל אלה שהיו אוכלים בשר וחלב והכל. טוב. עד כאן, פחות או יותר, קראנו איך הגיעו לבבל, לבבל, לשנער, כן? איך הגיעו? אז ראינו, הוא לקח אותם בתור ילדים, נתן להם. מה הם אכלו? באמת, מה אכל? איזה זרעונים אלה? מה הזרעונים האלה? מה היה? חיטה, סעורה, גפן, איזה? כתוב זרעונים. הוא אומר, אבן עזרא במקום, לא רציתי להכביד, קראתי את זה לפני שבאתי, לא רציתי להביא עוד ספרים שיראה פה הר. אומר, אבן עזרא, זה אורז, זה מאכל הודו. הוא אומר, והוא מסביע מאוד, ככה, תראו, מי שירצה לראות על מה זה זרעונים, אז הוא אומר, זה מאכל שגדל בהודו, באמת, מאיפה הוא מביא? הרי האורז, איך הוא גדל? על פני המים. מים. שם יש להם שבע. כל הזה, זה מתאילנד, הודו, כל המקומות האלה, הם עשירים בדברים האלה, ומשם מייבים את האורז. הוא אומר, וזה מאכל שמסביע. מה ראיה שזה מסביע? מזונות, יפה מאוד. ברכתו, מזונות, אמן. כן, אורז, מזונות, נפשות. טוב. אז רואים שהם אכלו את העניין הזה של הזה. עכשיו, למה רצה לתת להם בשר וחלב? הזוהר עומד על זה. תראו, אני קורא לכם את הזוהר פה, פרשת משפטים,
מה כתוב שמה? לא תבשל גדי מחלב עמו. אז פה הזוהר מדבר עליהם. הוא אומר ככה. תנא, במה זכו דניאל, חנניה, מישאל ועזריה דשזבו, הכוונה שניצלו מענון ניסיוני, מכל הניסיונות שהיו שם. אומר הזוהר, אלא בגין דלא הסתאבו במכלהון, כיוון שלא אכלו ולא רתמאו באוכל שלהם. אמר רבי יהודה, כתיב וישם דניאל על ליבו אשר לא התגעל בפת בג המלך. ותנא בסתימא דמתניתין, מכלה דאור רשע, מה היה מאכיל אותם? בשרה בחלבה, והבה וגבינה עם בשרה. זאת אומרת, בשר וחלה ובשר עם גבינה. בר מכלן אחרין, ולא היה מבלה עם אוכל אחרין. ודה סליק ללמה, למה אמרנו למה? למה? כי הוא רצה שפשוט לטמטם אותם, שיוכלו, שהראש שלהם יהיה פנוי רק למלך, לכל מה שהוא עושה. אומר ככה, ממשיך הזוהר באחרים, וידה סליק לה בפיתורי בכל יומה, וזה מה שהוא היה מעמיד להם על השולחן. מה זה בפיתורי? על השולחנות. ודניאל, דשתמר מהי, דניאל שהוא שמר את עצמו מהדברים האלה, כדרמו יתה לגובה דארבעייתה, כשזרקו אותו לגובה הריות, השתלם בצולמה דמרה, קיבל צורה שלמה של עם יהודי, של ישראלי, ולא שנה צולמה לצולמה אחרה, ולא ישתנה הדמות הצלם שלו למשהו אחר. למה? כי אדם שאוכל כל מיני שקצים, מרומסים, אתם יודעים, אלה שאוכלים, אתם רואים, יש להם פנים אחרות. מי ששומר תורה ומצוות, רק אפילו רק האדם חוזר בתשובה, הוא כבר מקבל פנים אחרות, פנים של אור. ועל דד דחלו הרבייתה מיני, ועל בגלל זה הריות פחדו מהם ולא נגעו בהם, ולא חבלו, ולא חיבלו אותם. והוא רשע, ושעתה די מלכותה התעדי מיני, היה מתגאה במלכות שלו, ועם חיבת ברה הבא מדורה, והיה גרעים החיות. התעדי צולמי די אנפוי מיני, ומהו יומה לא התחזמי צולמי, היא צולמה דברנז, זאת אומרת ברגע שירד ממנו הצלם, אז הוא היה נחשב לבהמה, וכל בעירה דעתית חזלה צולמה דזינה ונוקבה, ואבו יודעים כולם ממה שקרה בסופו של דבר, נבוכדנצר, לאחרי שבע שנים היה באוכל עם הבהמות בעשב השדה. למה? בהתחלה, כשהוא חלם את החלום, כולם יודעים, בא לדניאל, דניאל אמר לו דברים מזעזעים, אמר לו, אם כן, מה אני יכול לעשות כדי לנצל? מה ענה לו דניאל? מה איך הוא יכול לבדות את זה? בצדקה. באמת שנה אחת עבד. שנה אחת נתן צדקות, חלקה את האברכים, הכל. אחרי שנה בעל הארמון אומר, אומרים לו העבדים, תגיד, לא חבל על הכסף שהשקעת בהם שנה, יכלת להרחיב את הארמון שלך, רק הפסיק, מיד נהיה כמו, נהפך לבהמה ולחיית השדה, שבע שנים היה גדל עם החיות. אז רואים מה הזוהר אומר, מה עושה בשר וחלב. הבאתי פה את רבנו בחיה על הפסוק הזה, פרשת משפטים, הוא מרחיב את העניין בזה, מה האיסור של בשר וחלב, מה הוא יכול לעשות בשר וחלב. אז הוא מביא ככה בפרשת משפטים, אני קורא, אומר, בטעם הדבר, המצווה הזאת, לפי שהוא מטמטם את הלב, שהרי החלב נעשה מן הדם. הרי החלב, איך אישה מניקה? ברגע שהיא יולדת, אופן אוטומט, מה? החלב נהפך, הדם נהפך לחלב, וזה מה שהוא אוכל לתינוק. והדם מזגור רע ומוליד אכזריות, ואחד מטעמי האיסור שבו, שאינו מקבל שינוי והתפעלות בגוף, כשאר הדברים הנאכלים, ולכך טבעו רע, נשאר בתוכו מבלי שינוי. ואף עד פי שנשתנה עכשיו מדם לחלב וקיבל שינוי והתפעלות שעותק לדבר אחר, מכל מקום
כשחוזר ומערבבו עם בשר, הרי חוזר לכוח הדם וטבעו הראשון כבתחילה, וכשתערבבם יחד מטמטם את הלב ומוליד גסות ותכונה רעה בנפש האוכל. וכן דעת הרופאים בתערובת דג וגבינה שנתבשלו כאחד שמוליד, טוב, הוא אומר, הוא עובר עכשיו לנושא של דג וחלב, כן, אבל מה כותב לנו פה? כיוון כמה העניין הזה של בשר וחלב הוא כל כך, הוא ממשיך פה, הייתי רוצה לקרוא עוד כמה שורות, הוא ממשיך רבנו בעיה, מה שציוותה התורה בשר בחלב ופרה אדומה וסעיר המשלה, כיוון שכן דעת החכמים שמצווה הזאת מסתרי התורה כי בוודאי לעתיד לבוא לא יהיה שם, לא טמטום הלב ולא עבודה זרה, שהרי אנחנו מובטחים בהבטחת השם, ומה להשם את אלוהיך וכן בהבטחת, כן, ועד דבר הקבלה כבר ידעת כי מצוות כולן ילויות ועל אחד מהן מצוירות לציורי דברים של מעלה, טוב, הוא ממשיך, הוא אומר ככה, על כן נקראו חוקים לפי שהם חקוקים למעלה, והבשר והחלב דוגמה ורמז כנגדיו למעלה דברים מיוחדים, וכשם שהבשר והחלב כל אחד מותר בפני עצמו, כן הדברים מהם כל דבר אחד ואחד מיוחד בפני עצמו, וכשם שאין עיקר האיסור אלא חיבור, והתורה הרחיקתו וגזרה ביניהם הבדל וריחוק, שמה? שאדם שאוכל בשר צריך לחכות 6 שעות. אז הנה ראינו מה עושה בשר וחלב שאדם אוכל מטמטם את הלב. זה מה שהוא רצה. הוא רצה להוציא אותם בכל שיהיו חכמים בלימוד תורה. מה הוא עשה להם? נתן להם בשר וחלב לטמטם אותם, וככה הם יוכלו ככה להיות חכמים במקום שלו. התורה בפרשה משפטים בעצמה, היא אומרת ככה, ראשית בקורא אדמתך תביא בית השם, לא תבשל גדי וחלב אמו. מה הקשר אחד לשני? למה התורה קשרה את זה? אני קורא לכם את זה, כן? מה הקשר בזה? לא תבשל גדי בחלב אמו. ראשית בקורא אדמתך תביא בית השם אלוהיך, לא תבשל גדי בחלב אמו. השאלה הזאת שאלו אותי יונתן אייפשיץ. אז מובא בספרים שיונתן אייפשיץ, כדי שאדם לא יחשוב מחשבות דברי תורה בשירותי, מה הוא עשה? הוא היה לומד דברי היסטוריה, מדע. הוא קרא שמה, שמה, אם ערביבים בשר וחלב, יוצא פירות טובות. יוצאים פירות טובים. יוצאים פירות טובים. אז אומרת לך התורה, הרי קשרה אחד לשני. ראשית בקורא אדמתך, תביא בית השם. את ההתחלה, את הביקורים, הפירות הראשונים המשובחים, תביא להשם. צריך להביא את הדבר הכי טוב. לכאורה האדם יגיד, אחרי שהמדע אומר שאם לוקחים בשר וחלב, אני אשקה בזה את העצים האלה וייצאו פירות טובים. אומרת לך התורה, לא, לא תבשל גדי בחלב אמו. לכן הקדימה, ראשית בקורא אדמתך, הסמיכה לא תבשל גדי. אל תעשה דברים כאלה, מה שיהיה יהיה. אבל לעשות איסור כדי להביא פירות טובים לבית המקדש, אל תעשה את זה. כן. אז כל זה הוא למד את זה בזה ובא אמר את זה לפני רבו, אבל מספרים שאמר לו רבו חיים ולוז'ין, אמר לו כנראה שאת הלימוד הזה למדת בשירותים, יש ריח בשירותים בחידוש הזה, ככה מספרים, כן. רבותיי, יש פה איזה סיפור גם כן מזעזע דומה לזה במעם לועז פרשת מסעי. אולי שמעתם פעם את הסיפור הזה, אולי קראו לכם פה. פה מביא בפרשת מסעי גם דומה לזה, אבל זה לא היה על ידי בשר וחלב, אלא דבר אחר שישקו את העצים. אני קורא לכם בפרשת מסעי. מסעי
מעשה היה ברבי שלמה בן גבירול, שהיה אדם גדול וחכם בכל החוכמות ואף בתכונה, ופילוסוף אלוהי ומדקדק ומשורר גדול, והוא עשה כתר מלכות שאנחנו אומרים ביום הכיפורים. וחכם זה היה בימי הרב יצחק אלפסי הריף. ורבי שלמה בן גבירול זה נהרג על ידי סוחר ערבי, אין בהם אמונה, אתם רואים למה הוא קינה בו, שבירו אותו את חוכמתו הגדולה, נתקנה בו וזימנו במרמה לתוך ביתו. הוא היה משורר גדול בבית המלך, נתקנה וזימנו במרמה לתוך ביתו והרגו בחשאי. שלום לבן דודי הוא כתב. לא, לא זה ולא זה, שם זה רבי שלמה אלקבץ, זה מישהו אחר. פה שמואל בן גבירול, כן, שבירתו החוכמה גדולה התקנה בו וזימנו במרמה לתוך ביתו והרגו בחשאי תוך ביתו, וקברו תחת עץ תאנה אחד, כדי שלא יוודע הדבר לאיש, הרג אותו. למה? קינה בו, תמיד זה היה גויים, עד בית. לדעבורנו כל מה שרואים ושומעים, תראו, לא סתם כתוב בהלכה, אסור להתלוות לגוי, ללכת איתו לבד, אין בהם אמונה. יכול להיות אחי חבר ואין בו אמונה, והורג את הבן אדם. וכי לא היו מעשים כאלה במעלה אדומים שיעסיקו ערבי והיה גר אצלהם והיה מבקר בבית והכל, כל טוב היה לו, ובסוף הלך, אמר לו, יש לי לדבר איתך, לקח אותו, אתם זוכרים, במעלה האדומים, לפני כמה שנים, לקח אותו למחסן שם והרג אותו, כן? אז מה היה שם? נטל הסוחר מן התאנים האלו והביא אותם דורון למלך. כשראה המלך תאנים יפות כל כך, תמה תמיה גדולה, וכן על זה שגדלו שלא בזמנן, יפה מאוד. אז שני דברים, גם תאנים גדולים, יפים, גם לפני העונה. היום אתם יודעים יש ענבים כבר מוזה, אבל הענבים האלה מאיפה מייבים את זה? ממקום אחר, מאיזה? בארץ רק בקיץ יש את הענבים. מאיפה הראיה? והימים ימי ביקורים. מתי הלכו המרגלים? בקפטט, בסיוון, וזה היה 40 יום בדיוק שהענבים נמצאים בשוק ומרהיבים. כשראה המלך תאנים יפות כל כך, תמת מיה גדולה, ועל זה, כל זה שגדלו שלא בזמנם, פתח תאנה אחת כדי לאוכלה, וטעם בה טעם דם. תמה המלך ואמר, אין דבר זה של מה בכך. לא יכול להיות דבר כזה, אני רוצה לדעת, לחקור. ביקש מהסוחר שיביאם שיסביר לו פשר העניין. זאת אומרת, לקח אותו לחקירה לשבק, חייב לגלות איך הוא עשה דבר כזה, איך הוא הצליח להביא, גם לפני הזמן וגם תאנים יפות. בדרך כלל התאנים גם כן זה רק בקיץ. ואם לא יגיד לו, הרי הוא מתחייב בנפשו. סיפר לו הסוחר את כל האמת, ומיד ציווה המלך לתלותו על גבי התאנה, כן יובדו כל אויביך השם. אז רואים, מי שירצה לראות זה בפרשת מסעי במען לעוד מביא את זה. המאוד מגדיר את הרשעות של המלך. מה? מי זה המלך? לא כתוב, כתוב מלך אחד, לא כתוב מי זה המלך, אבל כדאי לדעת, כמו שבשר וחלב הוא עושה פעולה בעץ, אותו דבר, גם דם. גם דם הוא עושה את הפעולה שהוא מוציא פירות וזה. אז אתם רואים, גוי תמיד מקנים בו. הרי כל שרי האוצר היו תמיד מהיהודים. בכל מקום, בכל ארץ עד היום, אומרים, הראש היהודי ממציא פטנטים. בכל מקום, איפה שאין יהודים זה לא מחזיק מעמד. איפה שיש יהודים תמיד, תראו, ממציאים את כל החוכמות, את הנשק, את כל הדברים, הם עושים את זה. אז רואים שגויים תמיד מקנים, שבא איזה יהודי מצליח, אז הם מקנים, איך זה יכול להיות? טוב, רבותיי, נדבר קצת, נמשיך על המגילה.
יש איזה קושייה, נראה איך אתם יכולים לענות על הקושייה הזאת. כשהוא הפיל פור, מה זה היה? היה בניסן, אבל יצא לו לעוד 11 חודש, לאדר לשנה הבאה. ברגע שבא אסתר והתחננה וקרא עם כל מה שקרא עם המן, אז תלו אותו ואת בניו. מתי תלו את המן? התחילו ביוד ג' יוד ד' תדבב למחורת. מתי תלו אותו? בתזיין. כן, וישבות המן, ראיה, וישבות המן, רמז, וישבות המן ממחורת השבת, אל תקרא מן אלא המן. שבת כל חיי, זהו, כפרה עלינו. מתי תלו אותו? תלו אותו בתזיין בניסן. שואל החתם סופר שאלה. קודם כל הבן איש חי, רב פעלים מביא את השאלה הזאת, רב פעלים שואל, אם ככה למה לא חוגגים את הפורים בעת את זין, מתי שנתלה המן? הגזירה הייתה עדיין קיימת, לא התבטלה הגזירה עדיין. אבל מתי נתלה? ברגע שנתלה, בסדר. קודם כל, לא, התבטלה. הוא בא. התבטלה רק באדר, בשנה הבאה. שמה? למה לא חוגגים ביום תזי בניסן את הפורים? שמחה בשמחה. כל הכבוד לך. אומר הבן איש חי, רב פעלים, לא רשמתי את זה, בבית מסומן לי, יש לי את החלקים שם, קראתי את זה. אומר, אין מערבבים שמחה בשמחה. אתה נמצא בתוך החג עכשיו. למה? מה? שמה? יש קוראים מגילת אסתר בלילה הסדר. בגלל זה? איפה, איזה עדות? לא, שמעתי פעם, אבל קראתי גם פעם. טוב, זה הבן איש חי, זה הרב פעלים מביא, זה באחד, זה אני חושב חלק ב', לא ציינתי ולא הבאתי את הספר. באותו זמן גם כן, העם ישראל היו בצום שלושה ימים. נכון. בשלושה ימים האלה, איך יעשו לך? אני לא מבין. אתה כבודו אומר, תעשו חג ביום שהם צמו. לשנה הבאה. למה קבעו את זה? אז לשנה הבאה. למה? אז לשנה הבאה. העיקר, למה נקבע לדורות י' ג' ולא תזי? זו השאלה שלו. כן. אז זו שאלה, כדאי לכם לדעת את זה, תמיד ישאלו אתכם זה. עכשיו אנחנו מתקדמים קצת, עוד קושייה. התבטלו ביוד ג' ויוד ד' שבא אסתר, כתוב ויכתב בכל אשר ציווה מרדכי אל היהודים ולחץ הפנים והפחות ושרי המדינות אשר מיהודו ועד כוש שבע ועשרים ומאה מדינה ומדינה ככתבה ועם ועם כלשונו ואל היהודים ככתבם כלשונם ויכתוב בשם המלך אחשוורוש ויחתום בטבעת המלך וישלח ספרים ביד הרצים בסוסים רוכבי הרכש בחזר פנים בני הרמחים אשר נתן למלך ליהודים, אשר בכל עיר ועיר לקהל ולעמוד על נפשם. זאת אומרת, הגזרה התבטלה. אבל אם ממשיכים את המגילה, שואל החתם סופר, בהמשך, מתי היו האגרות השניות? באיזה תאריך? לבטל את הגזרה. לתת ליהודים להרוג ולאבד, מתי שלחו את הספרים כדי לבטל את הגזרה? בינתיים רק נחתמה, אבל עדיין לא שלחו את האגרות. מתי התבטלה הגזרה? מתי שלחו את האגרות השניות? איזה חודש? ביום אחד בכל כן, אז הוא אומר ככה. וב-12 הוא חודש אדר, ב-13 כן, אחרי זה כתוב בחודש, כן, בחודש, וב-12 חודש הוא חודש אדר, כן, אחר כך כתוב בכ"ג בסיוון,
זאת אומרת, שלושה חודשים יותר, יותר מיוחר, שלחו את האגרות. בנועם ה-15, כן, אני רוצה למצוא את זה בפסוק. שואל החתן סופר, למה לא מיד שלחו? נתן להם עכשיו, נכון? הוא ביטל את הגזרה? הגזרה מיד התבטלה כמו שקראנו, אחרי שהיא באה עם הספרים והכל. למה חיכו שלושה חודשים עד קב ג' בסיוון? אז שלחו את האגרות כדי לבטל. מה אתם אומרים? אני מחפש לי את הפסוק, איפה זה בדיוק. כתוב בקב ג' בסיוון התבטלה הגזרה, כן. רגע, אני רוצה. אז הוא שואל, למה חיכו לבטל את האגרות? עלולים להתחרט, עלולים לקרוא משהו, כל זמן שמה, שהברזל אומרים, חם, תקה בפטיש, למה חיכו שלושה חודשים? אומר החתן סופר, הנה זה, ויקראו סופרי המלך בעת ההיא, בחודש השלישי הוא חודש סיוון, ב-23 בו ויכתב, וכל אשר ציווה מרדכי אל היהודים ואל החזרפנים והפחות ושרי המדינות אשר מהודו ועד כוש 27 ומאה מדינה ומדינה ככתבה ועם ועם כלשונו ואל היהודים ככתבם כלשונם ויכתוב בשם המלך וכתב בשם המלך החשבר ויחתום בטבעת המלך וישלח ספרים ביד הרצים בסוסי הרוכבי הרכב החזרפנים בני הרמחים אשר נתן המלך ליהודים, אשר בכל עיר באי לקהל ולעמוד על המשם, להשמיד ולהרוג ולאבד כל חייל, עם ומדינה, הצרים אותם תו ונשים ושלבות. זאת אומרת, זה כל מה שהייתה גזירה ראשונה, שלחו לבטל את זה. מתי זה היה? קו ג' ויקרו, הוא בחודש השלישי, הוא חודש סיוון ב-23 בו. קו ג' למה חיכו לבטל, לשלוח את האגרות שלושה חודשים אחרי שכבר נתן להם שהם כבר מתבטל את הגזרה? למה חיכו ולא שלחו? מה, לא, למה לא סמכו את עם ישראל שילכו מיד אחרי זה, מיד שולחים? מה אתם אומרים? למה האגרות השניות לקחו? ככה שואל החתם סופר, למה האגרות השניות חיכו? חיכה מרדכי ואסתר לשלוח את זה רק שלושה חודשים אחרי זה. למה לא מיד? לשמח את כולם שהתבטלה הגזרה. נכון שעכשיו יצא ונחתם, אבל כדי לבטל את זה צריך לשלוח אגרות האחרות. למה חיכו? אומר החתן סופר, נחזור לדניאל. אומר החתן סופר, מביא את פרקי דרבי לעזר. פרק נון, לא הבאתי את הספר, אבל קראתי את הדברים, אני לא יכול להביא את הכל. שם הוא כותב שהמן עם הסוס הרג את דניאל. נתן לו בעיטה והרג אותו. למה? תשאלו למה. הוא אומר, מה כתוב בפסוקים? תמיד התח היה יוצא ובא מדבר עם אסתר, במגילה כל הזמן. הוא הולך ובא. חשב המן, כנראה מעלילים, רוצים לתפור לו איזה תיק, איזה עלילה, איך להרוג אותו. אז מרוב שהוא ראה שהוא הולך כל רגע ובא, עם הסוס שלו הרג את דניאל. אומר, דניאל היה אחד מהגדולים. וכמו שיעקב אבינו, כמה לקח, כמה ימים צבדו לו ליעקב, כמה בכו, כמה זמן? 70 יום. הוא אומר לך, כבן שהוא היה גדול הדור, דניאל, תספירו מי' ג' עד כ' ג' זה 70 יום. זה 70 יום שצריך להספיד את דניאל. לא רצו לעשות שמחה בתוך הצער הזה של דניאל. ככה אומר החתם סופר. הוא מביא קודם כל את פרקי דרבי אלעזר, ששם כתוב במפורש שהוא הרג אותו. ולמה? כל המפרשים אומרים
בגלל הדבר הזה, הוא בא כל הזמן. תמיד התח ויבוא התח, תמיד נכנס, יוצא, אז הוא חשד בו כנראה שהוא, מה יש לו כל הזמן התח הזה עם יסר, מתלחש כל הזמן, כנראה הוא חושב, אולי הוא בא לעשות איזה אמבוש כנגדו, או איזה דבר כנגדו, לכן הוא הרג אותו. אז הוא אומר החתם סופר, לכן חיכו ככה, אם החתם סופר כותב את הדברים האלה בדרושים, ועל עליהם מגילת אסתר, גם שם ראיתי את הדברים האלה, שם בדרושים, הוא מביא את זה, לכן חיכו שלושה חודשים, כיוון שהיו בצער, ודניאל היה אחד מהגדולים, כמו שהוא, כמו שיעקב אבינו עשו לו כבוד גדול, 70 יום, אותו דבר, גם הוא אומר, הפסוקים, בפסוקים יש 70 פסוקים, השכן יוצא 70, יש כל מיני רמזים, שלכן חיכו 70 יום. טוב, רבותיי, נתקדם עוד דבר אחד. נעלם, דניאל כבר לא נמצא, הוא נעלם מהסיפור, מהמגילה. אבל אתה, פרקד רבי אלעזר, רבי אלעזר הגדול כותב את זה. יש פה פרקד רבי אלעזר, סימן נון. אתם תראו, נון, עוד, כן, נון. שם, לא יכלתי להביא גם את זה, אבל קראתי את הדברים האלה שם. סימן נון, הוא מביא את העין, הוא מדבר על התח, ואומר, התח נהרג על ידי, שזה דניאל, נהרג על ידי המן. על ידי המן. וכולם מסבירים למה, כי הוא חשד בו שהוא מעלה, כאילו בא תמיד, מדבר עם אסתר בשקט, נכנס, יוצא כל הזמן, הרי הוא היה אחד מסרסים שנכנס ויוצא. חשד בו, הרג אותו. אז כיוון שככה צריכים לחכות 70. טוב, נחזור לאיזה קושייה. לא מתאים לפרסים, אבל זה המציאות במגילה, לא על היהודים אנחנו מדברים. איך יכול להיות שפרסי, מלך, עושים 180 יום מסיבה? איך יכול להיות? זה לא על חשבונו. לא על חשבונו, בכל זאת. אבל הוא מחסר. גם אם לא על חשבונו, הוא דואג לאוצר. הוא רוצה שיתרבה, לא זה. מה פתאום? ולמה יצא 180? מה קרה שזה 180 יום? למה דווקא 180? שישה חודשים לאכול, לשתות, כל זה. זה המון כסף. עוד בפרט שהוא פרסי, לא מתאים לו, ככה שואלים. הפרסי לא מתאים. לא מתאים. קודם כל נקדים מדרש תלפיות. מדרש תלפיות בענף ב' בגדי כהונה אומר, אם נראה את הכלים שהוא הוציא, של בית המקדש, שהוא הוציא 13 כלים. נספור אותם, חור, כרפת, תכלת וארגמן. למה דווקא 13? כנגד 13 כלים שהיו במשכן. היו 13, זהב, הכסף ונחושת. אם נספור אבני השואה ואבני המילואים, זה 15. אבל כיוון שזה לא באו מהשמיים, לא מסופרים אותם, רק 13. הוא אומר, הוציא בדיוק 13 כלים משל בית המקדש. אז הנה רואים שהוא התחיל עם ה-13. שאלנו למה 180 יום? למה 180 יום? כמה כלים לקח אחש וראש, כמה כלים בסופו של דבר נבוכד נצר הוריד לבבל? 93. כמה? 93. כמה כלים? 100, 200? כמה? 93. כמה? 93. 20? 93. איך יצא לך 93? ואלה מספרם. אני קורא לכם. והמלך כורש הוציא את כלי בית השם, אשר הוציא נבוכד נצר מירושלים, והתנם בבית אלוהיו. ויוציאם כורש מלך פרס על ידי מצד הגזבר, ויספרם שבצר הנשיא ליהודה. ואלה מספרם, ארגלתי זהב 30, מונה, כפורי זהב 30, כפורי כסף משנים, 410 כלים אחרים 1,000.
5,000, אני קורא עוד פעם, ואלי מספרם. מוצרים לקח מהזה? כן, כפתור הזהב, כן, כל הכלים לזהב ולכסף, 5,400, הכל העלה של בצר עד העלות הגולה. זאת אומרת, היו לו 5,040 כלים, זה מפורש, עזרה. הרי עזרה הוא עכשיו היה שם, הוא עלה, העלה את כולם לבית שני, אבל כל הכלים הוא היה 5,040. אז כתוב בספרים, למה, שאלנו למה דווקא 180 יום? הוא אומר, כל יום היה מוציא 30 כלים. עכשיו, מי שיודע לעשות חשבון, יא רבי יוסף, 5,040 לחלק ל-180 יום. לא, 40. רגע, עוד פעם. כל הכלים לזהב ולכסף, 5,000, ו-400, הכל העלה, נכון, 400, ו-400 העלה, כן. תחלקו 5,400 ל-180, כמה יוצא? 30. זה מה שהקדימו ואמרנו, כל יום היה עוד 30. עד שנגמרו כל הכלים, אמר, זהו זה, אני כבר לא עושה יותר. לכן עשה 180 יום, יום זה, כי זה לא מצוי, בגלל, הוא רצה תמיד להשתבח, לראות כלי בית המקדש. אתם רואים כמה כלים היו של בית המקדש? עד היום יש המון מהכלים ברומא. יש, אני חושב, אבן עזרא הוא מעיד שהוא היה שם וראה כלים, או רבי שמעון בר יוחאי ראה את הפרוכת מוכתמת בדם, ככה כתוב בספרים. אבל הכל יורידו והשאירו את זה, חלק שם, חלק נגנז, חלק לזה, זה פרשיות השבוע, ככה שהבית ראשון והבית שני זה היה במקום המשכן. רבותיי, אז כדאי לנו לסכם את הדברים, לזכור אותם. מי שרושם, תמיד יישאר לו בזיכרון. הוא כתוב בספר, הוא קנה חבר. הוא קנה חבר, אל תקרא, הוא קנה אלא וקנה. תדעו לכם, אם אני גם לא הייתי כותב ומסכם, לא הייתי בא על זה. אפילו שכתוב עכשיו לפני את הכל, אבל ברגע שחזרתי וכתבתי, זה נחרט. אדם יודע איפה זה ראש, מה כתב בראש הדף, מה זה נחרט. לא שם, הכתיבה היא זוכרת. למען יעבדון ימים רבים, דבר שהוא נכתב, הוא נשמר. גם אם שאדם שכח, עוד פעם פותח, הוא זוכר. תמיד אמרו עצה, איך האדם יכול לזכור את הדברים? מה שלמד באותו יום למחרת על הבוקר, ינסה לזכור מה שלמד אתמול. אם הוא יזכר, הנה מה טוב, אם לא יחזור, כדי שישאר לו בזיכרון. נברך אתכם, רבותיי, מתפלל בית הכנסת, כאן, המכובדים, בעזרת השם, בפורים שמח, שבעזרת השם נזכה לישועות, כיוון שהחודש הזה הוא מעל הטבע, באמת נתפלל על החטופים שיחזרו, כמה אדם, כמה יש צער, לא רק להורים ולאחים ולחיות, אלא גם כל עם ישראל, שהחטופים נמצאים שם, לפצועים, שיהיו בריאים ושלמים, ונזכה באמת שהמלחמה הזאת תיפסק בעזרת השם. איזה אדר, מעל המזל, אתם זוכרים מתי יצאו מהממדים זה, בלפני 30 שנה, באיזה מלחמה? מלחמת המפרץ, יצאנו בפורים. ככה בעזרת השם נתבשר בשורות טובות, יכול להיות שעוד פעם זה חוזר, כמו אותו ניסים שהיה אז במלחמת סדאם חוסיין, יימח שמו וזכרו, ככה גם סינואר וכל חבריו יתפסו, ובעזרת השם ליהודים הייתה אורה ושמחה. חג פורים שמח, אמן כן יהי רצון. שנאמר אדם החבר למען צדקו. אמן. אמן. אמן, יהיה שמי רבא, מברך לעולם המאמין, יתברך לבן בער. אמן. אמן. אמן.
אמן. רווח והצלה. אמן. Thank you.